ידו הימנית של גיא בן מיכאל מתל אביב נחבלה קשות בפיגוע באשקלון בשנת 1996. הערב הוא ינסה להסתער כנגד כל הסיכויים. על תואר אלוף ישראל בביליארד, רפי ברבירו פגש אותו. שעה לפני תחילת אליפות ישראל בביליארד, גיא בן מיכאל מתחמם בהשחלות כדורים הישר לכיסים. בן מיכאל הוא לא סתם עוד שחקן, הוא סובל משיתוק חלקי ביד ימין. את האצבע הזאת אני לא יכול לכופף. כן. זאת יש לי הגבלה בתנועה. כן. זאת ננהלת. ב-1996 נפגע בפיגוע התאבדות באשקלון שגרם למותה של חיילת ולפציעתם של 34 אנשים. כבר עברו 15 שנים ואני מצליח לשחק. טוב, זה לא שאין לי יד בכלל, בלי יד לא הייתי יכול לשחק. בן מיכאל נפגע מרסיסים בביטנו, ידו הימנית התרסקה כמעט לחלוטין. בוא נגיד שנפצעתי, לא ימנתי שאני אחזור לשחק. כשהיד הייתה במצב, הרי לא באתי הכרה וראיתי את היד במצב קטסטרופלי, אני לא יודע איך הם הצליחו להגיע למצב כזה. כשנפצעתי אז חיפשתי כאילו מה לעשות עם עצמי. הייתי מתוסכל, אתה בחור בן 19, יד מרוסקת, לא רגיל למצב הזה. לפני הפציעה, יד ימין הייתה היד החזקה שלו. בעל כורחו הוא הפך לשחקן שמאלי. היה לי שתי ידיים שבורות באותה תקופה. יד אחת מרוסקת, אחת שבורה. אכן עם ניתוחים הייתי משחק, כן. הייתי משחק ככה, עם אצבע אחת. קשה להחזיק את לאחוז את המקל, וזה כרוך גם בכאבים. לא חסרים סיפורי גבורה של ספורטאים. קחו למשל את אוסקר פיסטוריוס, האצן קטוע הרגליים שנעזר בפרוטזות מיוחדות, והדים מיליונים באולימפיאדה האחרונה. גם שראית אותו באולימפיאדה, ב-400 מטר, הוא עבר גם את השלב הראשון. באמת, מה מאוד. אני מסכים את עצמי בן אדם חזק, הוא בן אדם מאוד מאוד חזק. בקהילת הביליארד מפרגנים לבן מיכאל, העידוד מבחינתו הדלק להגשמת השאיפות בתחום. באמת, מבחינה אוטופית, אם הייתי יכול להיות איפשהו, זה... הייתי רוצה להיות בניו יורק, אני יודע. בווגאס, לא יודע איפה שאני מסתכל, כאילו שטורנרים גדולים, נראה לי מאתגר.